הטכניקות של טבינה התפתחו במהלך השנים, במהלך מאות שנים, במהלך 1,000 שנה. זוהי סיסטמה, מערך, טבינה של body work, של נשימה מהרמנת של הגוף, של הוראת הנשימה המארמנת של הגוף, של הפציינט, של התלמיד, של עצמי. אחת, שתיים. בטווינה אנו מפעילים מרידיאנים, שרירים, עצמות, עצם. במהלך הלימודים לומדים רפואה מערבית של הדושריר, מח העצם. איבר פנימי, טראומה של איברים פנימיים. אמוציונלי. זהו חידוש במהלך הלימודים עם הרפואה המערבית. צ'י גונג וטאי ג'י. טאי צ'י, טאי צ'י. מקובל ומניחים שאף רצוי, שכל מי שבוחר בדאו בדרך הטווינה, שהוא מטפל או מטפלת בדרך הטווינה, בגוף האנושי, מפתח סגנון משלו או משלה, משל עצמו. מקובל לחלק, להבחין, הין, סגנון הין בטווינה, הוא סגנון יאנג בטווינה. זוהי הבחנה נחוצה לשם גישה של עבודה אישית, של האינטגריטי האישי. של ריפוי ברפואה סינית מסורתית. טווינה אינית היא טווינה שבאה מהסנטר. הנאה קלה, הנאות קלות של תנועות הידיים, בלי חדירה מאוד מסיבית לתוך הגוף של הפציינט, למידה רכה של תנועות מחבקות אך מעצימות של התלמידים, תבונה יאנגית. הינה תנועה חדה יותר, דומיננטית יותר, שמתאימה לתנועות
אנשים עם א', מזג מסוים, ב', פציעות אורתופדיות מאוד מסוימות. אנו מאבחינים על פי קונסטיטוציה של הבן אדם, איזה סגנון של תבונה הוא מתאים, איזה סגנונות תבונה קיימים בבן אדם. אלה סגנון זהו משהו שניתן לפיתוח, שמתאים לכישורים, שמתאים לאופי של בן אדם, לאופי של הדרך, לאופי של תפיסת העבודה, לאופי, לתקשורת של בן אדם עם הסביבה, עם הגוף. מאוד יצירתי. פיתוח מחשבה מאוד מסוימת של תפיסת הסביבה, של בן אדם עם הסביבה, עם הסובב, עם האקולוגיה. תמינה תמיד צועדת בד בבד עם מה שמתרחש באקלים הסביבתי, וזו שיטה וכלי שאף מתאים את עצמו לקוביד 19. כשיש צורך להתרחק כמעה ויש הרתעה מסוימת מקרבה של הגוף, שיש יותר צורך קרבה עם הנפש, עם הדיסטנס, אך תוך כדי שמירה על גבולות הגוף. ותרפויטית, זוהי שיטה שפותחה על בסיס עבודה של הצבא. אומנויות לחימה מאוד קשורים לתוך טווינה. שמי ויקטוריה ברט, אני בחיפה בשמחה אסביר על כל שאלה שקשורה לטווינה ומעבר של הרפואת הסינית המסורתית. בטיפול אני בוחרת להשתמש בשני סגנונות. אני נהנית להתאים סגנון שמתאים למטופל. במידה ואני רואה שיש משהו שמתאים יותר לטיפול האיני, אני משתמשת בצ'יגונג. במידה ואני רואה שיש צורך בהפעלה של שריר, ששריר תפוס, או שיש צורך בשחרור של כאב, אני רואה לנכון להפעיל שיטה יאנגית, אך לא תמיד. לא תמיד נחוץ להפעיל שרירים מסוימים. אנו מטפלים בעדינות, יש רפואה תווינאיסטית שמקובלת בקרב בתי החולים ברחבי העולם, באקדמיות של ה-TCM, שמפתחת אורך מחשבה מאוד מאוד מסוים, מאוד בצלילות. אך לפעמים שיטה זו איננה נהוגה בקרב קליניקות שבארץ, וזה בסדר. אני נוהגת להשתמש במגוון רחב של האינסטרומנטים של התבינה, מאוד נהנית לעבוד בתבינה, מאוד אוהבת. יש צורך לגשת עם מסכה תחילה ולעבור דיאגנוזה אצלי,
לפני שניגשים לצעד של הטיפול בתזונה תזונאיסטית. לא חובה לשלב דיקור, אצלי לפחות, אקופונקטורה. אני נוהגת להשתמש, כשאני בתזונה, אני נוהגת להשתמש בהבחנה של דיאגנוזה של שריר השלד. אצלי אישית מאוד חשוב הדגש על עמוד השדרה, על מצב, על אמוציות, על מצב הנפשי של הבן אדם בזמן ההבחנה. הוא הבחנה מסורתית של הדופק. כל פנייה מאורתופד מקובלת. אין התנגשות בין תבונה לאורתופדיה. תבונה עוזרת ועובדת בד בבד ובשילוב, באינטגרציה מאוד רבה עם אורתופד, עם רופא פנימאי, קורדיולוג, פסיכיאטר. אין שום בעיה מהבחינה הזאת, אך במידה וישנה איזושהי היסטוריה מתועדת מהרופא, יש להגיש לי בכתב. וזה יעזור מאוד. לעתים אנשים נזקקים למגע קל שיניע ויוציא מדיכאון. זה קורה.